מחקרים חדשים חושפים שהסיכוי של אדם להיות מוגדר כפסיכופת בקרב מנהלים בדרגות הבחירות גבוה פי ארבעה משכיחותם באוכלוסייה הכללית. כיצד זה בא לידי ביטוי? שלום לדוקטור לירז מרגלית, חוקרת התנהגות ברשת. שלום שלמה. תראי לירז, את נגעת בדבר כל כך נכון, אני פגשתי כמה כאלה, והם כאלה נחמדים, כאלה סימפטיים. הם צ'ארמרים, נכון. יש להם קסם ישירה. ואני מת לדבר איתם עוד פעם, עד שזה יום אחד זה מתפוצץ. רגע, רגע, שניכם, מה זה פסיכופת? אוקיי, אז בואו נתחיל, שנייה. בואו רגע נבין מה ההגדרה של פסיכופת. אז אנחנו לא מדברים על חניבל לקטר או דקסטר, כלומר, על מישהו שיש לו ברצף, הוא מאוד קרוב ל-80% מהתכונות הפסיכופתיות שאנחנו מכירים. למשל, אנחנו מדברים על קסם אישי, אנשים שהם מאוד צ'ארמרים. כל הצ'ארמרים... כאילו מה, זה הגדרה של פסיכופת זה שיש להם קסם אישי? אז אני אפסיק לחייך. אבל זה יושב על משהו. סטלה, זה יושב על משהו. זה יושב על אינטליגנציה רגשית מאוד מאוד גבוהה. היכולת להבין אנשים, כי בעצם כדי לעשות מניפולציה, את חייבת הבנה מאוד מאוד טובה של מי שלפנייך. את חייבת להבין שאני אומרת משהו, איך זה משפיע עליו. רגע, רגע, זו ההגדרה הזאת שאת מדברת עליה, היא בספרי הפסיכיאטריה? כמובן, אנחנו מדברים על ה-DSM-IV, ואנחנו מדברים על אימפולסיביות מאוד מאוד גדולה, לקחת סיכונים, הם לא סובלים שיעמום, הם יוצרים סביבם כאוס, הם יודעים שהם היחידים שיכולים. וכל הקהילה במשרד נמשכת אליהם, הם המסמר. נכון. עד שלא מתפוצץ. חשוב להבין, הם מתקדמים מאוד מהר, הם יודעים לסדר לעצמם משכורות מאוד גבוהות, הם יכולים לפטר בלי לחשוב פעמיים, יש להם חוסר באמפתיה, הם לא מסוגלים להרגיש כלפי האחר, את מצוקת האחר, אבל מה, כשעשו מחקרים כדי לבדוק מה התרומה האמיתית שלהם לארגון, הראו שברוב המקרים הם משאירים אחריהם הרס וחורבן, המצב הרבה יותר גרוע אחרי שהם הולכים, כי מסתבר שכל ההחלטות הם מקבלים כדי לשפר את מצבם, אבל לא מדובר על החלטות אסטרטגיות לטובת הארגון. האמת היא, אם זה פי ארבע, אז אני הייתי אומרת פי שמונה. כן. עכשיו שאת מתארת את זה ככה, של מנהלים שרצים על, ה, על, ה, על, ה, על העכשיו אבל... ועל המניה וזה ולא חושבים שום דבר. והם לא חושבים קדימה. נראה, בואי נמשיך מפה איך ארגון, בכל זאת יכול להיעזר ולזהות אותם. הרי את העלינו את הבעיה, את הסוגיה. זאת איך? הבעיה, שזה מאוד מאוד קשה, כי ככל שאנחנו עולים למעלה בפירמידה ובסולם הדרגות, אז אנחנו יודעים שיש יותר ויותר, והם יודעים להעריך אחד את השני. זאת הבעיה הכי גדולה. כי ארגונים הולכים לכיוון של רובוטים. ואנחנו מדברים על אנשים שבאמת הם חושבים רק רציונליות. כי כשאתה, שלמה, חושב על בן אדם אחר, יש לך את העול הרגשי של להבין ולחשוב עליו, ולהגיד, טוב, אולי אמא שלו ככה ואולי ככה. אין להם את זה. ואז אנשים מאוד נפגעים מהם. מניסיון שלי, תגידי לי אם אני טועה אולי, רק ניסיון, אני לא קראתי ספרי פסיכולוגיה. אני תמיד המלצתי לכולם להכניס בתוך הארגון נשים. אני לא יודע, לא בגלל הנושא של האפליה. להכניס נשים כדי... בגלל שזה פרספקטיבה נוספת. כן, פרספקטיבה אחרת שהגברים לא רואים. נכון, אבל עדיין, ולא שיש פחות פסיכופתיות בקרב הנשים. פשוט אנחנו יודעים שפחות אנחנו נראה אותם בארגונים, אבל גם אצל נשים אנחנו יכולים למצוא תכונות פסיכופתיות. אבל אחרות. אבל לא, האמת שלא אחרות. אנחנו רואים שאצלהם יש הרבה, שפנו אליי בעקבות המחקר הזה ואמרו לי, הבוסית שלי ככה, הבוסית שלי ככה. אנחנו רואים אצלהם, אפילו כשאנחנו מסתכלים במוח, שהאזור הרגשי הוא מוקטן, אנחנו רואים שהם לא מסוגלים להרגיש. תודה לרז שגילית לנו את הסוד. תודה.